תלמוד עשר ספירות. אנחנו נמצאים היום, העמוד של היום הוא עמוד י"ט, שיעור 18. אנחנו נמצאים בעמוד י"ח בפרק ג'. היות והשיעור היום הוא קצת ארוך, אני לא עושה חזרה על מה שלמדנו קודם, אבל אני סומך שאתם עושים חזרה על הדברים. פרק ג', ביאור מחצבת הנשמה. ועתה התבאר מחצבת הנשמה, שדנו בשאלה היא מי הנשמה, שהרי ענייננו הוא שאם יש משגיח שבבחינת אחד יחיד ומיוחד, ויש את ההשגחה שהיא מופשטת לגמרי, שזה השפע, ויש את המקבל שהיא הנשמה, דנו מי הנשמה. איך ובמה דנו, הקשנו, איך ובמה תשתנה צורת הנשמה מאורו הפשוט, עד שתהיה נבדלת בזה מן הכל. מה זה אורו הפשוט? שהאור בא עם הכלי, כי על אור לבד אנחנו לא מדברים. אתה מובן כי נעשה בה באמת שינוי צורה גדול. במי בה? בנשמה. כי הגם שהוא יתברך כולל כל הצורות שאפשר לחשוב ולערר, אמנם אחר האמור לעיל אתה מוצא צורה אחת שאינה כלולה בה יתברך. והיינו הצורה של הרצון לקבל, והיינו הצורה הטבועה בחומר. אז אנחנו אומרים, אולי בשפה פשוטה, בבורא, בעצמותו, אין רצון לקבל. עכשיו, כשאנחנו אומרים בורא, פעם אנחנו אומרים, מתייחסים לעצמותו, פעם מתייחסים לאינסוף. ותמיד צריכים לראות באיזה מערכת מדברים. אם מדברים על היחס של אינסוף ביחס לעצמותו, אז כל אינסוף הוא נקרא הבריאה. ואז היחס הוא אל עצמותו כבורא, שככה נתפס הבורא בעיני האינסוף. אם אנחנו מדברים לאחר הצמצום, אז מבחינתנו אינסוף הוא כמו הבורא. אז תמיד צריכים לראות באיזה יחס מדברים. אבל אם נדבר על היחס בין לפני הצמצום לאחרי הצמצום, דיינו לפני הצמצום באינסוף, אז שם לא היה שום גילוי לרצון לקבל. ובנשמה יש גילוי לרצון לקבל. אבל אם נרצה להסתכל במבט עוד יותר גדול, אז בעצמותו ודאי שאין רצון לקבל. ובנשמה יש רצון לקבל. זאת אומרת שבשונה מאומות העולם, שהם מבחינתם נשמה היא אור, מבחינתנו נשמה היא לא אור. היא נברא, ונברא, יש לו רצון לקבל. עכשיו, השינוי הזה הוא שינוי מאוד מאוד משמעותי בכל התפיסה של היהדות. ולכן יש לזה ערך חשוב מאוד. והיינו, שחז ושלום, ממי יקבל? אם היה רצון לקבל בבורא, אז הייתה סיבה מוקדמת לו. כי את כל מקבל, מקבל מהסיבה המוקדמת לו. אומנם, הנשמות שכל בריאתן היא משום שרצה יתברך להנות להן, שזו היא במחשבת הבריאה, כנ"ל. מי זה מחשבת הבריאה? תת ראשונות דמלכות דה אינסוף. שבמחשבת הבריאה, שזה כמו כתר, כבר יש רצון לקבל כפוטנציאל. לא בעצמותו. עכשיו לא מדברים על עצמותו. אלא מתוך זה שהרצון להשפיע יתגלה לנו, איפה הוא מתגלה לנו? במחשבת הבריאה. כי כל זה, כל מה שאני יכול לתפוס, אני לא יכול לתפוס את עצמותו. אז איך מתראה לעצמותו, שהוא ברא את הבריאה כדי להנות לנבריו? איפה אני תופס את זה? במחשבת הבריאה. אז במחשבת הבריאה אני אומר שבהכרח שיש שם גם רצון לקבל בפוטנציאל. כי אם הוא רוצה להיטיב, אז חייב להיות רצון לקבל שמקבל את ההטבה הזאת. אם כן, בהכרח שנטבע בנשמות החוק הזה. איזה חוק? לרצות להיות מאושר. זאת אומרת, מה זה נשמה? רצון להיות מאושר. זה נשמה. אבל נשמה גם יכולה לקבל את האור הזה. אז השור של הנשמה זה הרצון לרצות ולחשוק ולחשוק לקבל שפעו. במילים אחרות, אין אפשרות לנשמה לא לרצות או לרצות לא להיות מאושרת. עוד פעם, אין שום אפשרות
לנשמה לרצות לא להיות מאושרת. הטבע הבסיסי ביותר של נשמה, אני רוצה. אני רוצה. לכן אנחנו אומרים, אני רוצה, משמע אני קיים. שימו לב, הנשמה, השורש של הנשמה זה לא מחשבה. לא כמו שאומר דקארט, אני חושב, משמע אני קיים. הקיום הוא לא מחשבה, אלא הרצון הוא מחשבה. בבקשה, אסף. אנחנו אומרים שאין בעצם רצון לקבל לכאורה באינסוף. לא באינסוף, בעצמותו. באינסוף יש רצון לקבל. אחרת הוא לא היה נבדל מעצמותו. אז איך מבחינים ברצון להשפיע? אם אנחנו לא מבחינים ברצון לקבל, אז גם אי אפשר להבחין ברצון להשפיע. לא הבנתי את הקשר. אנחנו לא מבחינים רק כי האור והכלי באים כאחד. אבל הוא אמר לנו שבעוד י"ב, כמדומני, הוא אמר, רצון לקבל הכלול במחשבת הבריאה, הוציא אותו מעצמתו התברך לבחינת השם אינסוף. תראה, בכותרת של י"ב, כך אומר לנו. זאת אומרת, בעצם זה שאנחנו אומרים שיש אינסוף, והוא לא עצמותו, אז יש שם רצון לקבל. כי לא יכול להיות, אחרת הוא לא היה נקרא אינסוף, זה היה עצמותו. אז יש שם כבר רצון לקבל. הלאה. אז בואו נראה מה אמרנו עד עכשיו. עיקר מה שאמרנו עד עכשיו, שנשמה היא רצון לקבל. כמובן, בהמשך נצטרך להבדיל בין נשמה לגוף, וכבר בשיעור הזה נעשה את זה. אבל קודם כל, נשמה היא רצון לקבל, היא לא אור. כי אור זה כמו עצמותו מבחינתנו, אין לנו תפיסה באור. איזה סוג של רצון לקבל, זה מבדיל בין הנבראים. ואנחנו קוראים כרגע לנברא בשם נשמה. כי הרי הוא ברא את הבריאה כדי לענות לנבראיו. ולכן מבחינתנו הנברא הוא נשמה. עכשיו, בתוך זה, בהמשך הלימוד, לומדים להבדיל בין נשמות של בני אדם ונפשות של בעלי חיים, וכן צומח ודומם, ואת העולם שסביבנו, וכן הלאה. אז יש לזה הרבה חלקים, אבל כמקור, מה שנבראו זה נשמות. רצון לקבל. למדנו קודם שהנשמה היא חלק מכל, כמו... חלק היא לא קמימה, נכון? כמו אבן הנחצבת מהר. אז אם הנשמה היא רצון לקבל, אז זה אפשר לגזור שהכל הוא גם רצון לקבל, אם היא חלק מכל. איך זה מסתדר? היא חלק מכל, שאלה טובה. הוא אומר, היא חלק מכל. אז החלק צריך להיות כמו הכל, והכל הוא אור. אז איך היא חלק מכל? אז הוא שאל, איך היא חלק מכל? על ידי גרזן ומקבת, שמפרידים, כך אמר במשל. אז הוא שאל אותנו, מי זה הגרזן הזה שעושה את ההבדלה? מה מבדיל את הנשמה להיות חלק? אז הוא אמר, בכל זאת היא צריכה להיות שונה, כי היא חלק והיא לא הכל. אז מה עושה אותה נבדלת? מה שעושה אותה נבדלת זה הרצון לקבל. אז במה היא דומה לכל? שיש בה גם אור. בזה היא דומה. וזה באמת אחר כך נראה את ההבדל בין גוף לנשמה. שבנשמה זה אומר רצון לקבל, אבל ממולה באור. זאת אומרת שיש בו כבר את האור, לכן הוא נקרא נשמה. אבל בנשמה יש רצון וחשק. ובזה נבדלות ממנו יתברך. משום שנשתנתה צורתן, הימנו יתברך. למה הוא צריך להגיד לנו שנשתנתה צורתן? כי למדנו כבר שמהות גשמי נחלקת ונבדלת על ידי כוח התנועה וריחוק מקום. ואיך נבדל דבר רוחני? איך? שינוי צורה, נכון. והמהות הרוחנית נחלקת ונבדלת על ידי שינוי צורה. למדנו זה כבר הרבה פעמים, אבל זה צריך להיות לנו בסיס. ולפי השיעור שבהשתנות הצורה זה מזה, מבחינה רוחנית, כן ישועה המרחק בין זה לזה. אז עכשיו קל לנו להבין למה הנשמה נהייתה חלק מכל, למה היא לא האור עצמו. כי היא חלק. מה עשה אותה חלק? הרצון לקבל. ואם שינוי צורה יגיע להופכיות ממש מן הקצה לקצה, אז נעשה חיתוך והבדל גמור.
עד שלא יוכלו לנק זה מזה, כי זרים נחשבים זה לזה. אז יש פה איזשהו עניין מהותי, שתכף ניתן לו פתרון. שואל את זה בפתיחה בצורה מאוד יסודית, מדויקת. הוא אומר כך, אם הבורא כולו רצון להשפיע, כולו השפעה, והנשמה היא רצון לקבל, אז בזה הם נבדלים זה מזה. אז הבנתי מה זה נשמה. שבאמת רצון לקבל אין אפילו קמצוץ, אפילו טיפ, טיפה של רצון לקבל, לא יודע איך לתאר הכי קצת שיש, אפילו לא נקודה של רצון לקבל, אין בעצמותו. ובנברא יש. איזה רצון לקבל? כל כך גדול שרוצה לקבל את כל שפעו יתברך. אז אין לך ריחוק גדול מזה. ואומר לנו כאן, שנעשה חיכוך, חיתוך והבדל גמור, עד שלא יוכלו לנהוג זה מזה. אז אם הם לא יכולים לנהוג זה מזה, אז מה הועילו חכמים בתקנתם? מצד אחד אמרת לי שכל מה שנברא רצון לקבל, זה כדי שאנחנו נוכל, שהרצון לקבל הזה, יוכל לקבל את אורו יתברך. ובשביל זה נהיה רצון לקבל. ועכשיו אתה בא ומספר לי, שאם יש רצון לקבל והם רחוקים, אז הוא לא יכול לקבל את ההערה. אז אנחנו קודם כל נבדיל. הבנו את השאלה? עוד פעם. אם נשמה היא רק, היא נעשתה חלק על ידי זה שהיא רצון לקבל. ובזה שהיא רצון לקבל יש מרחק ביניהם. והמרחק גורם שלא יוכלו לנוק זה מזה, אז הרצון לקבל לא יכול לנוק מההערה. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? בשביל מה אתה בורא רצון לקבל, אם הוא לא יכול לקבל את ההערה? הרי כל מה שבראת אותו זה כדי לקבל את ההערה. תשובה, נחלק את התשובה לשניים. במציאות? לשאול על השאלה. כן, בבקשה. מדוע זה שיש שינוי צורה בין הרצון לנותן, זה מונע ממנו לקבל? זאת אומרת, הנחת השאלה לברורה. ככה הוא אמר, זה לא שאלה כרגע. כתוב שלא יוכלו לנהוג זה מזה. אני יכול לענות לך בקצרה, כי זה לא הנושא, בגלל שבחרה המלכות דין סוף ביתר דבקות. ולאחר שבחרה ביתר דבקות, אז אי אפשר לקבל אם אין דבקות. לכן אנחנו מחלקים את התשובה לשניים. באין סוף לא הייתה בעיה כזאת, כי זה היה עוד לפני הבחירה ביתר דבקות. אז באמת קיבל את כל ההערה. אבל אז לא היה הרגש של הרצון. הנשמה לא הרגישה את עצמה. ואחרי הצמצום, אז כבר צריך לעשות משהו אחר. וזה בדיוק מתעסק הפרק הבא. ותראו את הכותרת של הפרק הבא. אומר כך. אם אנחנו לעצור כל רגע לשאלה, אני לא אצליח ללמד, אולי נחכה קצת עם השאלות. אחר הצמצום והמסך, שנעשה על הרצון לקבל, הוא נפסל מלהיות כלי קבלה. אני רק רוצה להדגיש, הוא לא נפסל מלהיות כלי המשכה. המשכה זה כמו שיבה, אני רוצה, אני משתוקק. הוא לא נפסל להיות משתוקק. הוא נפסל להיות כלי קבלה, לקבל את האור. ויצא ממערכת הקדושה. ובמקומו משמש האור חוזר לכלי קבלה. מושג חדש, לא למדנו עד כה, אולי דיברנו ממנו, אבל בלימוד לא התעסקנו. משמש האור חוזר לכלי קבלה. גם אתה לא נתעסק בו בדיוק איך הוא נוצר, רק נדבר ממנו מעט. והכלי של הרצון לקבל ניתן למערכת התאומה. אז כרגע בפרק ד' במה אנחנו רוצים לעסוק? על ההבדל בין טומאה לקדושה. כי הרי קדושה צריכה ליישם את מיוחד. תזכירו לי מה זה מיוחד? שמה? שעבודת הרשת תכלית.
שהבריאה תרגיש את התכלית. מהי התכלית? מצד הבורא יש תכלית. מה התכלית? שיתקבל כל, תתקבל ההערה. זאת אומרת, שהתיקון הגדול בסופו של דבר, שנקבל את ההערה השלמה, זה התיקון, שנהיה מאושרים. אבל יש לזה תנאים. והתנאים האלה, הם אלה שמבדילים בין הטומאה לקדושה. איך מקבלים את ההערה כך שהיא תהיה באמת הערה תמידית, ולא תהיה הערה כזאת, שזה יהיה תענוג, אבל שמקלקל. זאת אומרת, לא העיקר שאני נהנה, אלא אפשר להגיד העיקר שאני נהנה, אבל תמיד. לא שאני נהנה וזה יוצר בי עכשיו איזושהי רקנות בעוד 5 דקות, או בעוד שעה. וזה לא העיקר שאני ציפור, אני קופץ מהחלון, אני ציפור ומתרסק. זה לא מספיק השתי שניות שאני ציפור באוויר. זאת אומרת, אני בודק את ההנאה על פי הערך שממנה היא באה. ועכשיו, למה האות הזאת היא מאוד מאוד חשובה? כי זה מבדיל ומראה לנו מהי הדרך. כי איך בן אדם יודע מה נכון ומה לא נכון? ביחס למטרה. עכשיו, יש לנו מטרה להכין כלים ראויים, שהם נקראים כלים של אור חוזר. אם אתה הולך לקבל את ההערה לא עם כלים של אור חוזר, טעית. אז בואו נראה איך זה כתוב. אומר, אחר הצמצום והמסך, שאת הצמצום למדו מה זה, אבל מסך עוד לא למדו. מי שרוצה ממש להסתכל, להסתכל בעמוד צדי בתשובה מ"ג. שם יש מה זה מסך. אחר הצמצום והמסך שנעשה על כלי הזה שנקרא רצון לקבל, עברנו לעמוד יוטט, הוא נתבטל ונפרד ויצא מכל מערכת לקדושה. ובמקומו נתקן אור חוזר להיות כלי קבלה. זה הפואנטה של כל היהדות. זה הנקודה שעושה את היהודי ליהודי. מבחינתי, שעושה את האדם לאדם. כולנו רוצים להיות מאושרים. כל השאלה היא, כיצד אתה מקבל את התענוג? האם ברצון לקבל או באור חוזר? מה זה אור חוזר? תכף נדבר, אבל זה כל ההבדל. ותדע שזה כל ההפרש בין אביעה דקדושה לאביעה דטומאה. מה זה אביעה? זה ראשי תיבות וכדאי להתרגל אליהן. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה שם העולמות. ויש גם את עולם אדם קדמון שהוא כמו קוצו של יוד. עוד פעם, עולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אז הוא אומר שיש טומאה ויש קדושה. כי כלי הקבלה דאביעה דקדושה הם מאור חוזר. המתוקן בהשוואת הצורה לאינסוף. ואביעה דטומאה משמשים עם הרצון לקבל שנצטמצם שהוא צורה הפוכה מאינסוף. מה זה מאינסוף? מהבחירה ביתר דבקות. ועל זה הם נחתכים ונבדלים מחיי החיים שהוא אינסוף. זאת אומרת, כל החולי בעולם, אני מדבר רק על רוחניות, כן? כל החולי בעולם הוא בא כתוצאה מהתנתקות ממקור החיים. מי הוא מקור החיים? האור. איפה האור נמצא? באינסוף. זאת אומרת, מי שמתנתק מהאינסוף, מתנתק מהחיים. אז עוד פעם, מה הפואנטה של כל היהדות? שאת כל התענוג צריך לקבל בכלי דאור חוזר. מה הפואנטה של הטומאה? את כל האור, דהיינו התענוג, צריך לקבל בחשק שלי. במילים אחרות, בא לי, מתחשק לי. זה כל ההבדל. כמובן שנצטרך ללמוד מה זה אור חוזר, אבל אני כבר יכול לומר, זה נקרא אהבה, זה נקרא יחד. אז כל הבסיס הוא, האם אני נהנה מהיחד, או רק מעצמי, ממה שאני משתוקק לעצמי. זה כל ההבדל. זה או להיות אדם, או להיות בהמה. כותרת של אות י' ז'.
האדם ניזון משמרי הקליפות, ועל כן משתמש עם הרצון לקבל כמוהם. ובזה תבין שורש הקלקולים, שנכלל תכף במחשבת הבריאה. שימו לב שיש שורש לקלקול. מהו שורש לקלקול? מהו שורש לקלקול? כן, אתה. נכון, הרצון לקבל. הרצון לקבל הוא שורש לקלקול. עכשיו, במחשבת הבריאה, איפה זה מחשבת הבריאה? באינסוף, נכון? אז באינסוף, במחשבת הבריאה, השורש הזה לא בא לידי ביטוי שהיא כדי לענות לנבריו, אשר אחר כל ההשתלשלות הי העולמות, וההשתלשלות הזאת היא נקראת קרן הבריאה. איך נראית קרן הבריאה? אז אם נסתכל, מה זה נקרא השתלשלות העולמות? אז אם פה אין סוף, אז העולמות משתלשלים ויורדים עד הנקודה התחתונה. וזה נקרא קרן הבריאה. שקרן הבריאה הולכת ומתרחקת מהאינסוף עד שמגיעה לנקודה לעולם הזה. והיא יורדת מאינסוף לעולם אדם קדמון, עולם אצילות, עולם בריאה, עולם יצירה ועולם עשייה, ותחתית עולם העשייה היא נקודה לעולם הזה. כל הירידה הזאת היא בעצם התפתחות של הרצון לקבל וההתרחקות שלו מהאינסוף, בעצם ניתוק מהאינסוף. לכן בנקודה לעולם הזה יש את ההרגש החזק ביותר של הרצון הפרטי. לאחר מכן, התפקיד שלנו הוא לעלות חזרה. עוד פעם לאינסוף. לעלות מצד ימין, לא מצד שמאל. לא לעלות ככה. ככה, לעלות חזרה לפה, אסור. מה זה לעלות חזרה מפה? זאת אומרת, ירדתי, לקחו לי את האור, אני מרגיש חזק את הרצון, אני אומר, תן לי חזרה את האור. אני אומר, לא כך. ירדתי כדי שאני אוכל לבנות כלי חדש. אם אני אבנה כלי חדש, אני אחזור לאינסוף, אבל עם כלים חדשים. כי כל הצד הזה הוא כלים של אור חוזר, וזה קדושה. וכל הצד הזה הוא כלים של השתוקקות עצמית, וזה טומאה. וזה אסור. איך אתה רוצה לחזור לקבל את האור? אחרי שבנית כלים חדשים של היחד, או שאתה רוצה, חפרת מאמר ממש נפלא של הרבש על ג' הבארות שחפר יצחק. אז הוא נותן שם ממש יסודות בעבודת השם. הוא אומר, כשחופרים באדמה ומוציאים את החול, דומה קצת לצמצום, אז אל תחזיר את החול חזרה. תבנה יסודות לבניין. לאיזה בניין? בניין די קדושה. הוצאת את החול, את כל הרצונות הלא טובים, סילקת את האור, עכשיו תבנה קדושה. אז זה מה שהוא אומר לנו כאן. אומר לנו, אחר כל השתלשלות היי עולמות הכוללים, שהם אדם קדמון, ואצילות בריאה יצירה עשירה ועשייה, ונתגלו, כל זמן שלא התגלו, לא היו קליפות. הם היו בשורשם שלמות. זאת אומרת, היה שורש לקליפה. שורש לקליפה הוא קו שמאל, רצון לקבל. אבל זה שורש. אני יכול לגדל מהשורש הזה גם קדושה, אגב.
אבל אני יכול לגדל ממנו גם טומאה, תלוי באיזה סביבה תשים אותו. נתגלו הקליפות, גם כן בדלת עולמות אביה. רק הערה צדדים, באצילות אין ממש קליפה, יש רק שורש לקליפות, כי כתוב, לא יגרוך הרע, אבל זה תשימו בצד. תזכרו את זה בחלק תזיין, בעוד 3 שנים נלמד את זה. בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. אז בעצם תראו, זה מאוד, מאוד יפה לטעמי, שיש לנו פה הבדלה מאוד מאוד ברורה. את אותו רצון לקבל, את אותו הרגשה של כל אחד מאיתנו, אני רוצה להיות מאושר, זה עושה את כולנו שווים. עכשיו, איך אני אשתמש ברצון הזה, אני רוצה להיות מאושר, זה מבדיל בין קדושה לטומאה. כל עולמך של כל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, מה שמבדיל, איך אני יישם את הרצון שלי להיות מאושר. בסוד זה לעומת זה עשה אלוקים. אז נמצא לפנינו הגוף האחור הגשמי, שנאמר עליו כי יצר לב האדם רע מנעוריו. למה? מי זה הגוף הגשמי הזה? התפיסה שלנו המרוחקת ביותר. מי זה המרוחקת ביותר? זה הרצון הפרטי שלי, אני רוצה ליהנות. משום שכל יניקייתו מנעוריו ומשמרי הקליפות. שכל ענייני הקליפות והטומאה הוא עניין צורת הרצון אך לקבל. כל מה שמעניין את האדם זה מה אני אקבל. ייתנו לי את הגלידה או לא. ייתנו לי את הבמבה או שחברי גם ירצה ממני במבה. זה מה שמעניין את האדם, האם אני אקבל או לא. המחשבה שלו, של אדם שעולה בדרך הטומאה, מה יצא לי מזה? האם אני נהנה מזה או לא? ולא להשפיע. הנתבע בו. כי רצונו תמיד פתוח לקבל העולם ומלואו לתוך ביתנו. כך נוהג הרשע. ועל כן, רשעים בחייהם נקראים מתים. מה זה נקרא בחייהם נקראים מתים? בחייהם הכוונה היא בתענוג שלהם. חיים זה תענוג. חיים גימטרי החכם. שאור החוכמה ניתן לחכם. אז חיים נקרא תענוג. רשעים בתענוג שלהם נקראים מתים. למה? כי התענוג שלהם בהשתוקות העצמית מפריד אותם מנותן החיים. מה כן מחבר בין הבריאה לבורא? אור חוזר. הרצון ליחד. כי מתוך שינוי צורתם עד לקצה משורשם, בתחתית הפרבולה, שאין להם מבחינת השפעה כלום, נחתכים ממנו יתברך והם מתים ממש. כי מה זה מת? מת נקרא שהוא מנותק מהחיים. ואף על גב שמדומה שגם הרשעים יש להם מבחינת ההשפעה, תגיד, רגע, למה אתה אומר שהוא רשע? הרי אני רואה שהוא נותן צדקה, תראו באוניברסיטה, אל תסתובבו שם הרבה, אבל אם אתם מסתובבים בגלל מקצוע שאתם רוצים לרכוש, אז להסתובב מהר, כנשוך נחש אתכם, שכמי שכפרו השד, אז אם מסתובבים שם ורואים, יש שם כל מיני, על כל בניין יש רשום, זה נתרם על ידי זה וזה, וזה אנשים חילוניים לכאורה. גם אפילו גויים, אנשים שלא שומרים תורה ומצוות, שאם היית שואל אותם, היו אומרים, העיקר שאתה נהנה מזה. אז למה נגיד שאין להם מידת השפעה? אז הוא אומר שגם הרשעים יש להם מבחינת השפעה, לכאורה נותנים צדקה וכדומה. אמנם כבר אמרו עליהם בזוהר, דכל חסד דאבדין, לגרמאי הוא דאבדין. שכל הטבה, חסד זה הטבה, דאב דין שעושים, לגרמי הוא, לעצמם, הוא דאב דין, הוא נעשה, הם עושים. כל הטבה שהם עושים לעצמם, הם עושים. אבל גם כשהם נותנים, הם משפיעים, זה כדי שהם ייהנו מזה. ואיך הם אומרים, איזה כיף להשפיע. למה אתה משפיע? כי זה כיף להשפיע.
וזה עדיין נקרא רשעים. שיקר כוונתם הוא לעצמם ולכבודם. ופה יש עניין מאוד חשוב. אז אם כך, איך אני יודע? השפיטה היא אם כך לא לפי המעשה. בן אדם מייצר מידה של השפעה, ואתה אומר, אם כך, הכוונה היא חשובה. האם יש חשיבות למעשים או לא? מה חשיבות המעשה? האם האמירה, העיקר הכוונה, העיקר שהכוונה טובה היא נכונה? התשובה היא שהמעשים ודאי מעוררים ומשפיעים על הכוונה. ההשפעה של המעשה היא נמוכה ולא עיקרית, אבל היא קיימת. לכן צריכים לראות שיש שלושה סוגי מעשים, ולפי זה לבדוק את עצמנו. א', מעשים ללא כוונה. ב', מעשים עם כוונה הפוכה. וג', מעשים עם כוונה תומכת. אז מעשים, נתחיל דווקא עם ב', עם כוונה הפוכה, כמו התיאור של הרשעים, הכוונה משפיעה יותר מהמעשה. שימו לב, אם הכוונה היא הפוכה, זאת אומרת, הכוונה היא רק לעצמי. אפילו שעשיתי מעשה של השפעה, אז הכוונה היא יותר חזקה. מעשה ללא כוונה, בלי כוונה בכלל, המעשה משפיע, אבל מעט, רק כדי חיות. מעשה עם כוונה תומכת, הוא הרצוי, והוא שמקדם את האדם למקום השכלול שלו. אז זה שרשעים גם עושים מעשים של, מעשים של השפעה, אבל כוונתם הפוכה רק לקבל לעצמם, להפך, זה עוד יותר מרע. אמנם הצדיקים, ופה אנחנו רואים את ההבדל, מה מחבר אם כך בין הבריאה לבורא, אם יש לי רק רצון לקבל לעצמי, אם הוא ברא אותי כנשמה עם רצון לקבל. אמנם הצדיקים העוסקים בתורה ובמצוות על מנת שלא לקבל פרס, אלא להשפיע נחת רוח ליוצרם, מזכחים את גופם. מה זה גופם? את הרצון לקבל, שהוא המקום לביטוי הנשמה. אז מה זה גוף? מקום לביטוי הנשמה. רק להבין את זה קצת, כי הרבה מדברים על מושג של גוף ונשמה, יש איזושהי עמדה, דעה, שהגוף הוא דבר נבדל, והנשמה היא דבר נבדל, והנשמה באה ונכנסת לתוך הגוף, וזה רק מבורות נאמר כך. אבל ככה כתוב בספרים. נכון? כתוב ככה בספרים, אבל צריך להבין זה יותר. מה שמדובר על הגוף הגשמי זה רק מקום לאימון, זה לא הגוף שלנו. הנשמה היא רצון לקבל, שמורכב מדלת בחינות שבנשמה, בחינה חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. הבחינה הדלת שבנשמה, שהיא המלכות, היא מתפשטת לגוף. הגוף הוא החלק התחתון של הנשמה. כמו שנלמד בהמשך שפרצוף בנוי מנשמה שנמצאת במוח, והפה, מהפה מתפשט הגוף. זה בעצם כמו תיקחו בלון ותעשו ככה, ותראו את הבלון ככה מתנפח, זה הגוף. והנשמה זה החלק העליון שמשם מקבל את האוויר מלמעלה. זה הגוף. אז עוד פעם, ברגע שהנשמה פועלת להשפיע נחת רוח ליוצרה, אז מזכחים את גופה ומהפכים את כלי הקבלה, את הרצון לקבל על מנת לקבל, שזה נקרא כלי הקבלה, על בחינת השפעה. זאת אומרת, לצורה של בעל מנת להשפיע. על דרך שאמר רבנו הקדוש, רבי, גלוי וידוע. לפני כיסא כבודך, זה אמר לפני פטירתו, ולא נהניתי אפילו באצבע קטנה. כך אמר בכתובות קוף ד', מה זה לא נהניתי באצבע קטנה? מה, לא נהנית? בשביל מה הבורא ברא אותך? הרי הבורא ברא אותך כדי להיטיב לנבריו.
מי שלא נהנה מהחיים, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו. אבל מה הוא אומר? לא נהניתי בעל מנת לקבל. אלא נהניתי, אבל בעל מנת להשפיע. נהניתי מהיחד. בזה נמצאים דבקים בו יתברך ממש. זה מה שמחבר אותנו. להיות שצורתם שווה לגמרי ליוצרם בלי שום שינוי צורה כלל. וזה שדרשו זל על הפסוק, ולומר לציון, עמי אתה. ודרשו, בהקדמת ספר הזוהר, או צמח זין, עמי אתם בשותפות. הכוונה היא, מה זה בשותפות? שיש לנו צורה משותפת ש... אתם גם בעל מנת להשפיע, אז הצורה המשותפת מקרבת את הרוחנים. אז זה האתגר שעומד בפנינו, להגיע להשוואה הצורה. אשר הצדיקים שפועלים כך להשוואה הצורה, הם שותפים עם הבורא יתברך. בהיות שהוא יתברך התחיל הבריאה, מה זה התחיל הבריאה? מצד זה שהבורא נתן לנו את הרצון לקבל, הוא התחיל את הבריאה, והצדיקים גומרים אותה, נותנים לה צורה של בעל מנת להשפיע. להיותם מהפכים כלי הקבלה על כלי ההשפעה. סיכום. ראשית למדנו שהנשמה, מחצבת הנשמה, מה שחצב אותה להיות נשמה, זה זה שיש לה רצון לקבל. זה לא אומר שיש לה רק רצון לקבל, אבל נשמה זה אומר יש לה רצון לקבל. בשונה מהאור. אז נשמה, לזכור את זה טוב טוב. נשמה זה לא אור. נשמה זה רצון לקבל מלא באור. זה נשמה. הלאה. נוצרה לנו פה איזושהי בעיה. אם הנשמה היא רצון לקבל, ועצמותו כל כולו הוא השפעה, אור, איך יהיה קשר ביניהם? הם לא יוכלו לנהוג זה מזה. הנשמה לא תוכל לקבל את ההערה. למה? הרי באינסוף היה כזה רצון לקבל, וכן קיבלה. אבל אנחנו מדברים אחרי הצמצום. מה היה לפני הצמצום? איך הייתה השוואה לית מחשבה תפיסה בכלל וכלל? אנחנו לא יודעים. לא יודעים איך שם, אבל האמת היא אפשר קצת להשכיל בזה ולומר שעוד לא היה הרגש עצמי. וברגע שנהיה איזשהו הרגש עצמי, כדי שנוכל להיות שותפים לבריאה, אחרי שבחרנו ביתר דבקות, אז אי אפשר שיהיה קשר בלי השוואת צורה. שהשוואת צורה מקרבת את הרוחנים, ושינוי צורה מפריד בין הרוחנים. אז אם הבורא כולו השפעה, ואנחנו כולנו רצון לקבל, אז יש פירוד. אז הגדרנו שהנשמה היא רצון לקבל עם אור, וזה מה שעשה אותה לחלק מהכל, ונוצרה לנו בעיה. הבעיה הזאת, או המשימה, האתגר הזה שנוצר לנו, הוא אתגר שמאפשר לנו לדעת בצורה ברורה מה ההבדל בין טומאה לקדושה. ואומר לנו שההבדל בין קדושה לטומאה, האם אני אקבל לפי האידאה שבחירה ביתר דבקות, או שהבחירה, או שאני אקבל רק בגלל שאני רוצה להיות מאושר. כי אני רוצה ליהנות מהפרטיות שלי. זה ההבדל בין טומאה לקדושה. עוד פעם, בן אדם יכול להיות בן אדם ערכי. מה זה בן אדם ערכי? שפועל על פי ערך, ערך הכוונה היא לאידיאל. יש לי אידיאל אפילו אם הוא לא מורגש. מה האידיאל שמוביל את האדם? מהו המצפן של היהודי?
מצפן הכוונה היא שלפיו הוא הולך. מהו המצפן? שזה נקרא גם המצפון. מהו המצפון של היהודי? דבקות בהשם. רצון ליתר דבקות, רצון לאהבה, רצון ליחד. זה מה שמוביל את היהודי, זה מה שמוביל את הבריאה. היהדות פשוט לקחה את התפקיד הזה, אבל כל האנושות צריכה לפעול ככה. ומהי התומה שלא רוצים לקחת את התפקיד הזה? אומרים, נכון, יש ערך של יתר דבקות, אבל לא רוצים. כי בואו נבין, כשאנחנו אומרים שהנשמה היא רצון לקבל, זה אומר, אני רוצה להיות מאושר. כולנו רוצים להיות מאושרים, רק מה מבדיל בין תומה לקדושה? האם הרצון לקבל יהיה בעל מנת לקבל או בעל מנת להשפיע? האם אני רוצה ליהנות מהיחד או מהפרטיות שלי? תראו עד כמה זו שגיאה להגיד שיש את חופש הפרט ומפרשים את חופש הפרט, לא שאני אוכל להביא את הפרטיות שלי לכלל, אלא במה הם לוקחים את חופש הפרט? שאני יכול ליהנות לעצמי לתאוות הפרטיות שלי. זה לא חופש הפרט. נתנו חופש לפרט כי אין כפייה ברוחניות, כדי שהפרט יוכל לעבוד למען הכלל. אז אומר לנו שאם כך, שורש כל הקלקולים הוא הרצון לקבל, שהוא נמצא גם באינסוף. אבל הוא לא חייב להיות קלקול. הוא קלקול רק בגלל הרשעים שבחייהם נקראים מתים. בחייהם הכוונה בתענוגות שלהם, שהם אך לעצמם, הם יוצרים קלקול. ואומר, יש אביה, אצילות בריאה יצירה ועשייה דקדושה, ואצילות בריאה יצירה עשייה דתומה. וקרן הבריאה השתלשלה כך, שהאור עם הרצון הלך והתרחק מהאינסוף, עד נקודת העולם הזה, כדי שיהיה הרגש עצמי חזק. אינסופי, פרטי. לכן בעולם הזה, הרגש החזק ביותר הוא, אני מרגיש חזק, אני רוצה. וגם התפיסה הגשמית אומרת, יש פרטיות. ולנו יש תפקיד. או שנעלה מצד ימין בכלים של אור חוזר, בכלים של האידאה שלנו, של היתר דבקות, או, וזה יהיה קדושה, או הביה דתומה תהיה בדרך של לחזור חזרה לקבל את האור. אם אני רעב ואני רק רוצה לאכול, זה תומה. אם אני סקרן ואני רק רוצה ללמוד, זה תומה. אם אני רוצה מרחבי ורק בא לי לטייל כי אני רוצה תענוג אישי, זה תומה. ואנחנו חיים הרבה ככה. ומה התפקיד שלנו? לחבר את זה לבורא. ליהנות מהיחד עם הבורא. שכנגד זה יש גם עשייה, יצירה, בריאה, אצילות, אק ואינסוף. שפה נגיע להוא אחד ושמו אחד. אני מדגיש את האחד, כי פה כבר יש לנו ישות עצמית. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. וזה דבר עצום וגדול שאותו אנחנו יכולים לעשות. רשעים לא עושים את זה. זו השותפות שלנו אל הבורא. ולכן, אם בן אדם רוצה ללכת בדרך של קדושה, רוצה להיות שותף עם הבורא, המיקוד שלו צריך להיות, האם אני פועל להשפיע נחת רוח לבוראי, או אני פועל רק לעצמי. נדבר בהמשך על מצוות האהבה, אבל כל המיקוד שלי, האם אני בא ונהנה מהיחד, או נהנה רק מעצמי. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, הנשמה היא רצון לקבל שבזה היא נחצבת ונפרדת מהאור. נקודה שנייה, או בנקודה הראשונה אני מבקש גם להדגיש ש היא לא אור, הנשמה היא לא אור, היא רצון לקבל. נקודה שנייה, נוצר לנו אתגר. מכיוון שהנשמה היא רצון לקבל, והאור כולו השפעה,
השינוי הצורה גורם להם להופכיות, ואז הם לא יכולים לנהוג זה מזה. נקודה שלישית, כל ההבדל בין אביע דטומאה לאביע דקדושה הוא בצורת הרצון, איך לקבל תענוג. נקודה רביעית, באביע דטומאה שהם רשעים, הם רוצים לקבל רק לפרטיותם. נקודה חמישית, אביע דקדושה פועלים כדי לתקן את רצונם, שיהיה עם צורה לעשות נחת רוח ליוצרם, דהיינו ליהנות מהיחד. נקודה שישית, מי שפועל כדי להשיג את הכלים האלה של אור חוזר, הופך להיות שותף לקדוש ברוך הוא במעשה הבריאה. נקודה שביעית, האושר המושלם יהיה כאשר נקבל את ההערה השלמה בכלים של אור חוזר, דהיינו בכלים של היחד. עד כאן היום, תודה רבה.